מוקדמות ליגת האלופות, שלב המוקדמות השלישי. ואנחנו עם משחקה של הפועל באר שבע מול לודוגורץ בבולגריה. רדי שם, אבל הבולגרים יוצאים וממשיכים לאיים על השער הבאר שבעי. ג'ונתן קפוא, ועכשיו כדור הרוחב, ו-1-0. 1-0 לודוגורץ, וזהו מרסליניו, מוקדם מדי. התקפה מתפרצת קטלנית של לודוגורץ, וכבר אחרי 9 דקות הבולגרים צוהלים. כן, וזה במצב האמיתי הראשון של הבולגרים. דווקא התקפת מעבר, מה שהפועל באר שבע לא רצתה שיקרה במשחק הזה. היא נענשת, מתפרצת, באר שבע חוזרת לאט מאוד להגנה. נתן קפוא, שהוא מצב מסוכן לבולגרים עם כדור הרוחב שמורחק לא טוב. עוד ניסיון וקפוא שולח אותו החוצה, מזל גדול לבאר שבע. טעות כפולה של שני הבלמים, מיגל ויטור יצא ללחוץ יותר מדי בצד על הקו, וכשעברו אותו נשאר שם רק שיר צדק לבד. גם שיר צדק לא חילץ את הכדור כמו שצריך. הנה מיגל ויטור חוזר מאוחר, רק שיר צדק שם, הרחקה רעה מאוד, הוא מתקן פעם אחת, ופעם שנייה הרבה מזל. נתנאל, מגן השמאלי הברזילאי, כמעט ומקבל את זה בחזרה. עכשיו זה יכול להיות מסוכן. עוד התקפה בולגרית בתוך הרחבה, וכמעט ה-2-0, והתחושה היא של לודוגורץ, גוליימט שתוקפת, מצליחה לחתוך את ההגנה הבאר שבעית בקלות רבה מדי. שחקני באר שבע שומרים רחוק, והשלישייה הברזילאית פשוט עושה מה שהיא רוצה סביב הרחבה. אנחנו תכף נוכל לראות פה את וונדרסון שכבש את השער, עושה דאבל פס קליל ומעביר כדור רוחב. יותר מזל משכל, זה לא נכנס. וואו, כמה שזה היה קרוב. מסירה קדימה מגיעה לגדיר ובסוף יורדת למליקסון שנלחץ, לא מקבל את השריקה לעבירה, ואין שם נבדל, זה מסוכן. חיימוב לא עושה את העבירה, אבל יש פה 2-0. 33 דקות בתוך המשחק, והיתרון של באר שבע מהמשחק הראשון נמחק. לודוגורץ 2, באר שבע 0. שוב עיבוד כדור במרכז המגרש ומתפרצת קטלנית. ההגנה של באר שבע לא בעניינים הערב, וזה ה-2-0 של וונדרסון, שערו השני במשחק. האיש מתעלל בבאר שבע, וזה עכשיו נראה לא טוב בכלל. כובש הצמד עם הכדור החופשי שמורחק. כדור חוזר אליו, וונדרסון מוציא את הרוחב, מסוכן. מוציא שולח את זה החוצה. אני לא נביא, אבל מי שראה את הבולגרים משחקים, הם ישר אחרי כדור חוזר, לוחצים מיד, לא נותנים להגנה להרחיק, מנסים לייצר מצב ישר אחרי כל נייח שמורחק, ובדיוק זה קרה פה. הגנת באר שבע לא הייתה מוכנה. עכשיו קפוא, עובר שם נהדר, מעביר את הכדור הזה למרכז, מסוכן. קפוא עם הראש, חיימוב לא יוצא, זה מסוכן, וזה 3-0 לודוגורץ. אוי, מה קורה להפועל באר שבע הערב. כמה שלא נעים לראות את מה שקורה להפועל באר שבע הערב. הרכות הזאת, אי אפשר לחשוב צ'מפיונס, אי אפשר לחלום צ'מפיונס, אי אפשר להגיע לצ'מפיונס, אי אפשר לשחק כדורגל בכזאת רכות. ועכשיו ברק בכר רוצה לעשות חילופים, והיה צריך להגיע לדעתי קודם. גם קורו. גיקסי, הבית של אוהדי הספורט בישראל. גדיר עם ההזדמנות, גדיר כובש! הפועל באר שבע חוזרת למשחק. התקפה הראשונה של הפועל באר שבע במחצית השנייה, ומוחמד גדיר עם השער שיכול להפוך ליקר. וואקמה עם המסירה, וגדיר עם השער. הפועל באר שבע חוזרת, הפועל באר שבע חזרה בעניינים. כרגע הפועל באר שבע מעפילה. ולהפועל באר שבע צריכה חטיפה של מליקסון שכל המשחק לא חטף.